זה שיש קשרים יותר פתוחים היום עם סעודיה, מצרים, מה אתם אומרים? הקשרים הם קשרים קרירים, לא חמים. לא חמים, אבל זה יותר פתוח היום. אוקיי. יותר פתוח. האם זה טוב? טוב לישראל? בוודאי. בטח זה טוב, כל ארצות ערב נפתחות לכל המזרח התיכון עכשיו. אתה רואה שנתנו להם אישורים לנהוג, לבחורות, טלפונים. זה טוב לכל העולם, לא רק לישראל, במיוחד לנו. שאנחנו צריכים את הערבים, את הארצות ערב מסביב. צריכים אותם. בטח שצריכים אותם. למה אנחנו צריכים אותם? הם ספקים הכי גדולים בעולם של הנפט. כסף הכל אצלהם. נכון או לא? יש עכשיו, ישראל יש להם יותר קשרים עם סעודיה, מצרים, מה אתה חושב על זה? לא כדאי, לא כדאי, למה? כי אין אמונה. אין אמונה? לא, אין אמונה במה? סעודי בערבים. למה? כי אין להם תקווה ואין להם אמונה. אי אפשר לסמוך עליהם. אי אפשר לסמוך עליהם אף פעם. כי מנהיג הולך בא יותר, כלב הולך בא יותר בן כלב. כלב הולך? בא בן כלב. אוקיי. ואפשר לבדוק, איפה נולדת? בירושלים, נוצרי ערבי. אני נוצרי ערבי. אוקיי. האמא ערבית. אז זהו, אז אתה אומר. מכיר את הכתובת. יו, מסכן. תאמין בשק נחשים ולא במנהיגים ערבים. אוקיי, טוב. מה אתה חושב על זה שבסעודיה יש קשרים יותר טובים היום עם ישראל? טוב מאוד. מה טוב בזה? למה זה טוב? פותח ערוץ חדש, תקשורת עם הערבים. אז זה שיש קשרים יותר טובים עם סעודיה וכל המפרץ. It's an advantage. It's an advantage? Okay, why? Because we are looking for peace, we are not looking for war. And we need to advance that cause. No, it's supposed to be from your perspective. No, I don't care about the politicians. No, so that's why we want to have peace with in the whole region, so that we can live in peace and harmony. That's our idea, that's our ideology. And if we can get to that, we start there, we start here, anywhere. We're happy. We're only what? We're all equal. That's the way we should look at it. מה אתה חושב על זה שיש לישראל קשרים יותר טובים עם סעודיה ומצרים? זה יותר פתוח היום. כסף. כסף? זה טוב, אני מניח. למה לא? לא מפריע. מה דעתי על זה? כן. לא מפריע לי. זה הסיבה, אתה חושב. מצוין, הבנתי. כן, זו הסיבה לדעתי. אוקיי, אבל מה אתה חושב? מה אני חושב? מבורך, מה יכול להיות רע? למה לא? אני בעד. קשרים דיפלומטיים עם כמה שיותר מדינות, זה יותר כוח. זה שישראל יש קשר יותר פתוח עם מצרים, הסעודים, המפרץ, כאילו זה יותר פתוח היום, תמיד היו איזה קשרים, אבל היום זה פתוח. מה אתה חושב על זה? זה רעיון טוב? בכללי אני בעד, כאילו, מי שאפשר לעבוד איתו ואפשר לדבר איתו, אז ברור שכן. אני עדיין לא מרגיש שזה קשרים פתוחים, זאת אומרת שזה ממש 100%, אבל בכללי כן. מי שמוכן לעבוד איתנו, להיות איתנו בשלום ולשתף פעולה, אני חושב שזה משהו חיובי סך הכל. עכשיו, בסעודיה, הכווית, כל המדינות האלה במפרץ, יש להם קשרים עם ישראל, כאילו מתחת לשולחן, כאילו. מה אתה חושב על זה? קודם כל יש להם קשרים. יש חלק מהמפרץ שהם בעדנו. וטוב להם להיות איתנו בקטע של מסחר, בקטע של ייעוץ, ואנחנו עוזרים להם והם אוהבים אותם. ויש מדינות כמו כווית שהם לא יכולים לסבול אותם. הם יותר עם הקטע החמאסניק, הפלסטיני, שלא יכולים לסבול אותם. אבל אתה חושב שזה טוב לישראל? שיש קשרים איתם? ישראל, לפי דעתי, באמת היא מדינה שרוצה שלום ורודפת שלום. אבל לכל מטבע יש שתי צדדים. אנחנו חייבים פרטנר שבאמת שיבינו, אנחנו רק יהיה להם טוב. מי שילך עם ישראל יהיה לו רק טוב, לא ההפך. כי ישראל אוהבת בסופו של דבר לעזור. אז מה הצד השני של המטבע? הצד השני שהם חייבים לקבל אותנו, שהם חייבים לקבל אותנו, שאנחנו מדינה ושאנחנו אין לנו לאן ללכת. פה זה המדינה היחידה שלנו, מספיק סבלנו מכל העולם, מספיק מה שעברנו את השואה. אין לנו מקום
רק פה. שיקבלו אותנו ושהם ייהנו מאיתנו, כולם. רק טוב, ישראל עושה רק טוב לעולם. So lately, Israel seems to have more open relations with Saudi Arabia, Kuwait, the Gulf states, Egypt. What do you think of that? I don't know. I don't deal with politics. It's okay, kid. It's not my thing. It's not your thing? First of all, did you even know that Israel seems to be... Of course, I know. I'm not. You just don't care that much. Of course I care. It's not... Kid, I don't talk about this stuff and that's it on camera, kid. Yeah. Okay, why? Just curious. I don't know. So there are more open relations. What do you think of that? Oh, that's a Is it? wonderful, wonderful question. In fact, we have already got good relation with Saudi under the table. Yeah. Today it seems to be more open. Is that a good thing? It should be open. It will be open one day. Okay. Definitely. And they are more interested than what we are. Okay. Why do you think they're interested? Huh? Why? Why do you think they're interested? The beauty is Jewish brain, and a very important thing is Israel is coming forward with wonderful democracy, better understanding, and they have got the right thing of humanity. Okay. If you want me to come to amazing places like this and ask people your questions, please donate to the project. It really helps me get to places like this.